המידה האחרונה והמידה ה-13 שנלמד היום מהרמק הקדוש, זה מימי קדם. מה אומרת לנו המידה הזאת? הרי מידה הנהגה שיש לקדוש ברוך הוא מישראל, כשתם הזכות אבות וחיוצא, שהמידה הקודמת שדיברנו זה זכות אבות. לפעמים בן אדם המצב שלו כל כך פקקטה כמו שאומרים, שגם הזכות אבות שלו נגמרה, כבר לא נשאר לו כלום. אז מה יעשה? מה יעשה איתו בורא עולם? היינו שאינם מגונים, ואין הזכות אבות מספקת כדי להצילם, ואין זכות אחרת שתגן עליהם. מה יעשה הקדוש ברוך הוא ורוצה להטיב? כי דרך הטוב להטיב, הוא רוצה להטיב עם אותו אדם. זה הבן שלו. בנים אתם לשם אלוקיכם, גם אם בנים שחלים הם, אז עדיין הבן שלו רוצה לטיב לו, מה יעשה איתו? והרי מצד עצמם אינם מגונים, אז באיזה זכות הם ינצלו? אז כתוב בספר ירמיה, זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. שזוכר הקדוש ברוך הוא לישראל חסד שעשו איתו, כשהם נתלכדו לאומה ביציאת מצרים, ובקבלת התורה. איך עם ישראל יצאו ממצרים? לא לקחו איתם כלום ושום דבר, הלכו למדבר, אפילו לא הלכו ממייה, כלום. הקדוש ברוך הוא אמר יוצאים, אנחנו יוצאים. למה אתם יוצאים? כי הקדוש ברוך הוא אמר, הקדוש ברוך הוא זוכר את החסד הזה, וממש זוכר הקדוש ברוך הוא ימי קדמונים, אהבה שהיה מקודם, ורוצה בשוב, ומרחם על ישראל, איזה אהבה הייתה לכם אליי. אתם לא שאלתם שאלות, אתם הייתם מגובשים, יצאתם ממצרים בלי לשאול שאלות, בלי להגיד מה, איך נוכל, איך נסתדר, כלום, יצאתם למסבר, לימים האלה אני מתקדם, חדש ימינו כקדם, ואז הוא מרחם על ישראל, ומזה, מכוח אותה אהבה, יזכיר להם כל המצוות שעשו מיום שנולדו, אז הוא פתאום מתחיל לזכור, בגלל הדבר הזה, כל המצוות שעשה אותו בן אדם, לא רק היום או אתמול, מהיום שהוא נולד. מהיום שהוא נולד, וכל מדרגה טובה שהגיע אליה, למרות שהוא נפל ממנה, הוא זוכר את הדברים הטובים הקדוש ברוך הוא. וכל הטובות שעשו לזולתם, וכל מידות טובות שהקדוש ברוך הוא מנהיג בהם עולמו, ומכולם עושה סגולה לרחם בשבילם. כי כל אחד מישראל, באיזה מין הדורות, יש בו עניין ושייכות לאחד מהי"ג מידות של רחמים. אין יהודי שיכול להחזיק את כל הי"ג מידות של רחמים, אבל זה שייך בו מידת החסד, זה שייך בו מידת התיתן אמת ליעקב. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מצרף את כולכם ביחד מדין ערבות, ואז אחד משלים את השני. אז גם אם אין לך את התמונה, לאח שלך יש את התמונה הזאת, ואתם משלימים אחד את השני. הספר תורה, אם חסר בו אות אחת, הוא פסול. מדין ערבות, עם ישראל כולם, לכל אחד יש אות בתורה. ישראל ראשי תיבות, יש 60 ריבות אותיות לתורה. עם ישראל הם מאוחדים ודבוקים אחד לשני, אז הקדוש ברוך הוא בעצם לוקח את כולם, ואומר לכל אחד מישראל, מאיזה מין הדורות יש בו עניין לאחד מהי"ג ממידות, והקדוש ברוך הוא מצרף את כולם יחד, לאוצר גדול וסגולה נפלאה דין חקר, כדי לרחם על ישראל, והרי זו המידה כוללת, המידה הזאת בעצם אומר הרמק, היא כוללת את כל המידות כולם, כל המידות הקודמות שלמדנו, יש בתוכה את הכל, כמו שכתוב בהידרה, דהי תיקונה שלימתה, דאשלים לכל תיקונין, דאשלים לכולה. ככה האדם שרוצה להידמות לבוראו, יתקן, יכין ויחדש צורת הנהגתו עם בני האדם, ככה אומר הרמק, עכשיו אתה הבנת מה עושה הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה להיות ולהתנהג במידתו של הקדוש ברוך הוא, מה אתה תעשה עם אנשים אחרים, מה תעשה עם בני האדם, שאפילו לא ימצא טענה מאלה היו"ד מידות הנזכרות כדי ללמד הלכותיים, אם גם לא תמצא מה-12 מידות הקודמות שלמדת בהם מידות של רחמים, תגיד בואי נה, היהודי הזה אין לו כלום, אפילו זכות אבות כבר אין לו. מה תעשה איתו? אז תגיד, כבר היה שעה קודם שהגיעו למצבם הזה שלא חטאו. הרי היום הוא ככה, אבל פעם הוא היה בחור טוב. פעם, ברוך השם, יש לו הרבה זכויות, הוא עשה הרבה, טובים, הרבה דברים טובים, הוא גמל טוב עם אנשים, והרי אותה שעה או בימים קדמונים היו קשרים, ואותה השעה תלמדנו שבעיקרם הם באמת טובים, שהרי עמדו בטוב ולא חטאו, ואפילו היו כן שעה קלה, ואם כן ביסודם הם קשרים. גם אם היום הוא לא ככה, הוא היה ככה, ואם הוא היה ככה, זה סימן שמה? שזה הבסיס שלו. הבסיס שלו הוא טוב, תלמד עליו זכות, עכשיו יש לו בעיה, אבל תלמד עליו זכות, ויזכור להם הטובה שעשו בקטנותם, שכל אדם בקטנותו, ברור שהיה יותר צעיר, הוא בטח עשה איזה טובה לאיזה מישהו, הוא בטח עשה טובה לזולתו, אין מציאות שלו, ויזכור להם אהבת גמולה מחלב עתיקה משדיים, הם הבדולים מן החלב שנשלמה יניקתם, ומוסרים מן השדיים, זאת אומרת ילדים קטנים, והכוונה שיזכור שאחותים בילדותם, הם לא טעמו טעם חטא, ובזה אם יתבונן לחפש זכות החוטא במידה הזאת, הוא לא ימצא אדם שאינו ראוי להטיב לו ולהתפלל. הרי גם אותו בן אדם, גם אם הוא בגיל 60 עכשיו, ואתה רואה שאין בו שום דבר טוב, אתה אומר, כשהוא היה בן 4 הוא בטח היה טוב, שם הוא לא היה חוטא, הוא היה ילד טוב, היה בחור טוב, הוא בטח עשה משהו טוב עם אנשים, תזכור לו, תזכור לו את העבר שלו, ככה כותב הרמק, וממילא אם אתה תזכור לו את העבר שלו, לא ימצא אדם שאינו ראוי להטיב לו, כי כולם טובים. כולם היו טובים, ולהתפלל על שלומו ולרחם עליו, לכן ככה יעשה, וידבק במידת קונו, מידה הזאת, שזה המידה שהיא מסיימת את ה-13 מידות, שהיא נקראת מימי קדם,
היא מסכמת את כל ה-12 מידות הקודמות, והיא גם מידה בפני עצמה, מימי קדם. גם אם לא מצאת שום דבר טוב, אז תסתכל על העבר, ובעבר אם תחפש טוב, אם תיקח כפי טובה, שאיתה אתה תחפור, אתה תמצא איתה ואתה תמצא איתה דברים טובים. זה מידת ימי קדם. אז כמו שהקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו ומחפש בנו דברים טובים, כך אנחנו צריכים בעזרת השם לחפש דברים טובים בחבר שלנו.